לפני 21 שנה זכינו במתנה, חברה נשמה, שחר שמה היא נולדה בשקיעה או בזריחה, אורית עד היום לא בטוחה, בהגנה קדמה שלא נבוא בהגזמה. בשביל זה יש אותך, שחר שלנו ולא ניתן אותה. היא אומרת יצאתי 10 דקות אצלכם ובזמן הזה תינוקות נולדים, עניינים משתפצים, לבן פורצים, מוטונים רצים, וגיל נותנת תירוצים, ולנו כבר בתחת קוצים, שחר שלנו ולא ניתן אותה. למה אני צריכה לפצפץ על דבר כזה? של אדם מתעתיק, מקלחת בושמת מינט תדליק, ואת שחר תטריד, זה דפוס מפחיד, כמו המצח של השחר, תפתחי לדרים, שחר שלנו ולא ניתן אותה. תגידי, חובשת מוסמכת, בבסיס הכי מושכת, גברים או נשים, תנועים או דפוסים, בסוף היא תמצא חן, ויהיה נעיין, שחר שלנו ולא ניתן אותה. נהגת שודי ובדיחה, שיזוף למקור שמחה, בזמנה הפנוי היא גם מדריכה, אם מישהו צריך להוציא לך שחר שלנו ולא ניתן אותה. אוהבות אותך הכי בעולם, אח שלי מזל טוב, אח שלנו יא ילד מושלם, יכול בדילה. שחר שלנו ולא ניתן אותה.